זה ילד שהתחיל לעשות בלאגן, שהתחיל ללכת בבית. הוא הוציא את זה מהמגירה? כן. הוא מחליק בגלל הגרביים. קטנצ'יקי הזה. אוי ואבוי. הלו. נהיה לנו טרוריסט פה בבית, הלו. יהודה. קטנצ'יק. יהודה, מה אתה עושה יהודה? יהודה, אתה כבר הולך ברגל? נהיית בן אדם נהיית פתאום, קטנצ'יק. תקום, יהודה, תקום, תלך. תקום ותלך. תמיד יותר. בוא, יהודה, בוא.